שוב חברה, זה סרטון חדש שבקילזון שאדו פול מולטיפלייר. אז כן, קצת השתעממתי, לא היה לי כוח לסינגל פלייר, אז זה סרטון מולטיפלייר, מקווה שתהנו, ויאללה ביי. שלום חנך פה בסרטון חדש, אוקיי, אז כן, אנחנו פה בקילזון שאדו פול במולטיפלייר דווקא, בשונה מדברים אחרים. ואללה, נמשיך את ה... בעצם את הקמפיין אחרי זה, בגלל ש... בעצם הרבה אנשים כאילו אומרים שהחצי שעה של הראשונה היא די חרה, אבל בעצם כאילו אחרי שעוברים אותה משחק די כיפי כזה, אתה יודע, מופת לעבוד הזמן, לא יודע מה שהוא אמר. קיצור, אז זה המשחק הראשון שלי, אגב, אם אתם שואלים אותי. אז כן, זה המשחק הראשון שלי, אל תצחקו על... או, אל תשאל גם אותי. זה המשחק הראשון שלי במולטיפלייר. שיט. אוי שיט. סיץ, חג בן. הייתה כתב קצון פה עכשיו. אוקיי, אין, בוא נראה לך. לא, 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 לא. תעשו לו רווי. אוקיי, הנה, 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 לא, לא. אני צריך להחליף את פיסטול. מחליקה, אגב, של זה די של חדה. אגב, המכניקה של המשחק הזה היא די שונה ממשחקים אחרים. אוקיי, יאללה, ספאון. או תודה באמת. מה זה, זה נראה כמו פיפי 2000 בבטלפילד. משק פאנו כזה. אבל אני לא יודע אם הוא קלוס קורטר, אז ככה ש... כן. יא שיט, לא ראיתי אותו, לא ראיתי שהוא לא איתי. חשבתי שהוא איתי. וואי, איזה פייל. וואי, איזה פייל. לא הולך לפה מי יודע מה, אבל... או, אסיס, יופי. אגב, לא יודע אם אמרתי את זה קודם, לא, לא, אמרתי. זה המשחק הראשון שלי. אוקיי. Nobody here. ראיתי קודם שהוא בא מפורם. זה טים דאפמט, אגב, אם תשאלי. אוקיי, יש פה ברוקן, FPS, בקונסולה שרק יצא. לא, מה נעשה? לא! פאנץ'. אני לא יודע אם... נראה לי פה. כן, עדיף לי. אוקיי. אין פה אף אחד, אני יכול לדבר מדי. דאגה. אין פה אף אחד. משהו! אוקיי. זה היה קצת מוזר. לא יודע מה צעקתי. בטח אני אראה את זה אחרי זה. משהו, בוא נראה. טוב, גם מצאתי לי אחלה סידור שאני יכול לשחק ומטרו כל מה שעדי. אוקיי. פה גדולה מדי לכלום שחקנים, זה די חמה. כן, בוא אני אמשיך לפה. אין פה אף אחד. הנה, הנה. הוא אמור, אני אמור למקום שאתה עושה את זה. שיט, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, איזה יופי, איזה יופי. הנה, יש פה עוד משהו. סקיל, פשוט סקיל. אז פה היה לי נושא ספאון. יא? או, פשוט סקיל, אתם קולטים על זה? יאללה, פתאום. לא! פאג'י. מצאו אותי. איזה אפס. רק עכשיו התחלתי לשחק, אתם מבינים? זה כבר נותן לי. אני פשוט חווח בהם פה. אוי יוי יאי, בוא נראה מה יש. או, איזה יופי! איזה אפס, מה הוא לא שם לב שאני פה. אה? לא, בואו נעשה לו... לא, לא. עוד שכן? יו, הם פשוט אפס, אני קורא להם פה את הצורה. לא, רגעים אותי אחר. לא, לא, לא. שיט.
כן, אני פשוט פרו, שוב, אני פרו במשחק הזה. לא יודע מה זה אומר, אוקיי. אז כן, זה המשחק הראשון. אוקיי, לא, זה לא המשחק הראשון, אני מקווה, אני חושב שזה הסרטון, בסדר, כל יהיה הסרטון. פשוט אין לי כוח משהו עכשיו לכן לשחק עוד קצת, אז כן, זה הסרטון של היום, מקווה שנהנתם.